איך נראה חדר כושר במדינת עולם שלישית? עד כמה זה שבור, מלוכלך וקשוח? אני נמצא פה במנילה בפיליפינים, ויש פה חדרי כושר בכל פינה. אפילו בבניין שאני נמצא בו, יש חדר כושר משוגע, סאונו, ג'קוזי. אחד הדברים שאני הכי אוהב לעשות, שאני מגיע למדינות שהן במהות שלהן כל כך שבורות, זה ללכת דווקא לחדרי כושר הכי שבורים שיש, כי שם יש את האנשים הכי מעניינים, את הסיפורים הכי מעניינים. אז מה שאני רוצה זה נחמד, אבל פה מתחילה הבעיה. החדרי כושר הכי שבורים שיש לא נמצאים בגוגל מאפ. אני צריך לקחת מונית לשכונה שיכולה להיות קצת מסוכנת, לשאול אנשים, ואחד, לקוות שאני אמצא חדר כושר, שתיים, לקוות שלא ייקחו לי כלום, ואני אשאר בחתיכה אחת. אז שמתי את הגופיית פשע שלי, לקחתי מגבת, יש עליי קצת כסף, מגבת. עכשיו נלך לחפש חדר כושר שיכול לשרת אותנו. אז יש פה רכבים כאלה שמגניבים רצח, בוא נשאל אותו כמה הוא רוצה לשם. Hello, Kuya, how are you? I want to go to Mandaluyong. Not allowed. Not allowed? Only Makati. Because of the bridge? Yeah. מסתבר שהם לא יכולים לצאת עם הסוג הזה של המונית. הזמנתי מונית אופנוע, אני מחכה לו, עוד איזה 3 דקות הוא אמור להיות פה. יש לנו 17 דקות נסיעה, שתכלס במנילה, נראה לי שיצאנו בזול, כי זו בהגדרה העיר הכי פקוקה בעולם. ככה זה נראה, ים אופנועים, ים רכבים. התור הזה כבר נראה שונה לגמרי. נראה לי שיש לנו עוד איזה 2 דקות לנסיעה. זה לא נראה כמו אזור מתויר, זה נראה ארטקור רצח, וזה בדיוק מה שחיפשתי. סלמת! זה הנהג הוריד אותי פה. עכשיו מה שנשאר זה לחפש חדר כושר. תראו איך הרחוב נראה. נראה לי הם עושים שם קריוקי בחוץ. How are you, bro? Where can I find gym? Gym, Yeah. go straight. Then after that, at the end, you... ano yun? What the name of the place, you know? That gym is cheap. It's okay. Yeah, I want the cheaper. Cheap. You have the cheaper? You vlog? Yeah, vlog. Go. It's free. It's free. Ah, you take me? Oh, yeah. Yeah? I'll take you there. Thank you, Kuya. Welcome. For free? אגב, אם אתם רוצים שהאלגוריתם יפיץ לכם את כל הסרטונים הבאים ולא תצטרכו לחפש אותם, תעשו עוקב לעמוד, אפשר עם האף, עם המצח ואפילו עם המרפק. לייקים מבורכים ולחיצה על הפעמון לעדכונים אפילו יותר. לקח אותי בחינם, ראה שאני אבוד, הוא נוסע כמו משוגע. אין על הפיליפינים, באמת הם האנשים הכי נחמדים בעולם, אני נשבע לכם, איזה אנשים. רואים אותך קצת אבוד, יעשו הכל בשביל לעזור לך. וואי וואי, אני נתקע בו פה. KFC gym? Ah, this? Wow, it's look great. Hello. סלמת. טוב, הוא שם אותי פה. זה הג'ים. נראה כמו בחלום. בדיוק מה שרציתי. בוא נראה איך הוא נראה מבפנים, בוא נראה כמה עולה. רשום פה 30 פסו. 30 פסו זה 1.5 שקל. להיכנס אני אשאל אותו. Are you working? וואו, אני מת. וואו. נראה לי מצאתי את חדר כושר החלומות. Small gym. Yeah, perfect. Are you working? Yeah. Yeah. הוא אמר לי שאני צריך להוריד את הנעליים, להתאמן פה עם גרביים. זה חדר כושר אולי 2 מטר על 2 מטר. How much it cost? 30 pesos. 40. 30. 30. Yeah. If you are not member, 50 pesos. 50 peso Yeah. per 1 day entrance. Yeah. What's your name? Wiki. This is your studio? Yeah. It's mine. Ah, nice. You are the owner. Yeah, I'm the Wow. Are you bodybuilder? physique. Men's physique? Yeah, men's physique. But 3 years ago, so I stopped. To doing compete? competition, yeah. זה טאבלט קטן שמחובר פה למקלדת. ככה הוא רושם את המנויים שלו. דווקא יחסית לחדר כושר, טכנולוגי רצח. הייתי בטוח שיבוא עם דף ועט. Only session. Yeah, one session. סלמת קויה. יש פה גם מים בתשלום, ועוד רגע ניקח איזה כוס. נשאר אותם יש שירותים, האמת אני חייב להשתין, אני לא יודע אם יש לו פה במקום הזה שירותים, כנראה שזה מחוץ למבנה. זאת הפינה של הדמבלים, תראו איזה חמודים, הם רושמים פה על הקיר בעצם את המשקלים של הדמבלים. לא יודע כמה משקולות יש פה, אני לא חושב שגם לכולם בכלל יש זוג, אבל אין דבר יותר חמוד מזה. This is like multi-trainer? Yeah, multi-shoulder. This is for shoulder. This chest.
for chest. Wow. Lower chest. Wow, perfect. More back. This is back. And you have like pulley for the triceps? Tricep. Here. Yeah, here. Tricep. So you Every centimeter in the gym is calculate because you have a lot of equipment. And how old are you? I'm 7. 27. Yeah. Young entrepreneur. נראה לי הדבר שהכי מפחיד אותי עכשיו זה אם אני אתמודד בכלל עם החום, כי הדבר הזה נראה כמו מקלט. ברור שאין פה זכר למזגן, יש פה מאוורר אחד, אני מבקש ממנו עוד מעט להדליק אותו. אני בטוח שאני הולך להזיע את חיי, וזה יהיה אימון בתוך סאונה, אבל תכל'ס זה הדברים הכי כיפים שיש. So what is the capacity of this place? It's around 25 to 30 people. In the same time. Yeah. הוא אמר לחברים שלו גם לבוא, אז עוד מעט יהיה פה צפוף רצח. הגיע אבא של רוני, הבעלים של המקום. הוא אמר, you want beard like me? Yeah. Looks like I like this style. I can give you a little bit. Oh, thank you. What's your name? I'm Ken. Well, build so well. How old are you? guess. 65 years old. 65? 65? You are crazy, man. Every day. איזה בן אדם, איזה מלך, איזה בן אדם מלך. I wish for everybody that they can look and smile like you. Thank I you. wish. And God bless you. Thank you. You come to train with me? Or Karate school? yeah. אז Training, שם יש להם בית ספר לקראטה, כאילו לאבא. Training area. הוא ממש היה לו שתי תלמידים ישראלים. Good job, good job. אין, אני בן אדם מת. אני גמור. Can I buy water? Yeah. How much it's? It's for 2 cups? 5 pesos. Only 5 pesos. Only. Unlimited? 5 פסו. אגורה. מים כפי יכולתך. אין דברים כאלה בעולם היום. מה? אשכרה, יש שם מישהי, כאילו, מישהי גרה שם. זה הזוי. זה ילד. איזה טעות. הייתה להתאמן עם ג'קי צ'אן. הרג אותי. צריך שבוע הפסקה. I need 1 week. rest after you. טוב, השנייה לפני שאני מתעלה והפסיכופת הזה הורג אותי לגמרי באימון. אם אתם רוצים תפריט חיטוב לגמרי בחינם, כל מה שאתם צריכים לעשות זה לשלוח לי הודעה באינסטגרם שמאמני כושר לוקחים עליו אלפי שקלים, תקבלו לגמרי בחינם באהבה. אני את הכסף שלי לא עושה מתפריטי חיטוב, אלא תוכניות שנפתחות רק פעם בחודש, בליווי צמוד עם שיטה ייחודית שפיתחתי, שעוזרת לאנשים להתכתב בלי תפריט. אין לי כבר אוויר, פשוט לכו לביו, תשלחו את ההודעה וזה אצלכם. חלק גדול מהמתקנים הם ציפו פה בנייר כסף, בתור ילד שגדל בפסגת זאב, אני לא יודע, זה מזכיר לי נרגילה ממש. וואו! You know how to make them jump. Saturday Yeah. in 3 afternoon. 3 p.m. 3 p.m. to 6 With the p.m. master. Yeah. עכשיו הוא אמר לי, הילד שאבא מעביר פה בשבת, ב3 בצהריים, שיעור של קראטה ואני מוזמן. וזה הקסם שקורה, שאתה הולך למקומות הכי אותנטיים. כאילו, דבר כזה לא קורה לא יודע, בשכונה הכי מפותחת פה, אתה לא מתחבר ככה לאנשים, הם לא מזמינים אותך אליהם. הכי הרבה, יהיה לך היכרות של שלום בן אדם. משה. Moshe. Moses. מוזס. Yeah, Moses. Bible. Yeah, this is my name. Oh, very good. Yeah. הפינה הזאת שתבינו, הוא חסם אותה, כי זה רק לאימונים אישיים. כאילו לא מספיק. החדר כושר פה 2 מטר על 2 מטר, גם לא הכל פתוח לציבור. זה גאונות. ואם יש משהו גאוני בחדר כושר הזה, זה ההליכון הזה. הוא אמר לי שזה הליכון ידני, אז אתה ממש עולה ואז אתה צריך לדחוף את עצמך. ביקשתי לעלות על ההליכון, הוא אמר לי שזה ל-VIP. This is the actual one session of VIP. It's around 120. But if you will just use that, it's 50. 50? Yeah, 50. So עוד 50 פסו, שזה 2.5 שקל, ואז אני יכול לעלות על ההליכון. זהו, עכשיו אני רשאי ללכת לאזור של ה-VIP. איזה עולם. Thank you. ההליכון בחדר כושר הכי קטן בעולם, ככה זה נראה. עליתי עליו. הולך. כשאתה עושה את הצעד האחרון, אתה מרגיש שהוא נותן לך קיק, הוא מחליק אותך עוד רגע החוצה. אין פה מקום ליותר מדי צעדים. זה חצי צעצוע האמת.
אבל נחמד, המסך פה עובד סך הכל. יש פה איזה משפט מוטיבציה או משהו. אטרקציה נחמדה. חדר כושר... אם אתה לא הולך, זה לא... אתה חייב ללכת. הליכון ידני. הלכה הגופייה. לא כל כך האמנתי לו שהוא אמר שבשבע יתמלא פה, אבל וואלה, מפוצץ למות. אין דברים כאלה. אין פה מקום לזוז, כאילו, אתה מחשב צעדים. נתקעתי קודם בבוין כי מישהו הלך עליי, ואז נתקעתי פה באחד מהברזלים. זה כמה צפוף פה. ביקש ממני שאני אעשה לאחד מהחברים שלו ברכת יום הולדת. כמובן שנהניתי בכיף לבקשה, כי אני חולה על ברכות יום הולדת. What's the name of your friend? Ruby, I wish you happy birthday, and if you have something that doesn't love you in your life, I wish for them heart disease and bad life, because you are such a good man, I love you so much. נתתי רגע כי אני לא יכול לנשום בפנים. מה שאני מתכוון לעשות, בגלל שאני יודע שבפיליפינים יש כל כך הרבה אנשים שאין להם כסף, ואני יודע עד כמה הדבר הזה, חדר כושר אימוני בכללי, יכול לשנות חיים של אנשים. מתכוון לקנות ממנו 4 חודשים. אני אגיד לו שיבחר 4 בני נוער שהוא יודע שאין להם את היכולת, לעשות אצלו מנוי, ואז כל אחד מהם יהיה לו חודש, ואני מאמין שדרך זה הם יוכלו להתחיל לשנות את החיים שלהם, זה לא ישנה אותם מקצה לקצה, אבל וואלה, הם יראו שמישהו יסתכל עליהם, הם פתאום יבואו ויתאמנו, יכירו אנשים חדשים, אחר כך אולי יתאמנו בחוץ, ואני מאמין שזה המעט שאפשר לעשות בשביל אנשים כל כך נחמדים. זה הדרך שלי, אני מרגיש להחזיר לקהילה מדהימה. There is like a teenager over here that they can't afford the gym, the entrance. The younger, that they can't afford. How much it costs for 1 month, you say? 1 month, 500. 500. I want to pay like for 4 months, and you will look for kids, for teenagers that can't afford this. Oh. Ano siya? Okay? Yeah. Sabi niya, Thank you, bro. Thank you. magsasagot doon. Thank you. Uwi sa rito, Greg. Can we take a picture? Yeah, sure. I was in BGC and Makati, and it's so boring. Boring. Yeah, there is no vibe. The people over there is like that. Hey, Thanks. thank you. Drive time, Moshe! Let's go! תעשו עוקב. מאסטר. Apat na monthly. Na apat na. Sponsor niya parang ganun. You have a good heart. Thank you for the train. See, thank you for the experience. See, I will come in Saturday to the Karate. what type? Karate? Yeah. You will kill me? Yeah, basic training. Only in the air? Yeah, only it's a basic training. Why? Like Bruce Lee. I will see you on Saturday. Saturday we will meet. איחור קטנטן. הופה. Ricky is here? Are you from the Ricky, from the Master Ken? Yes? I will ask him. How are you? נראה לי זה אני וילדים בני 16. אז אני מקווה שאני אמצא אותו ושלא הגענו סתם. בגדול אני יודע שזה אמור להיות פה, המבנה הזה מאחורה, אבל אני לא יודע כאילו בדיוק איפה, כי הוא רק הצביע לי בפעם האחרונה שהתאמנתי איתו פה בחדר כושר. Oh, how are you? How are you, brother? It starts? Not yet. We're waiting, master. Okay, you told me it's free. I thought I late, but it's good. נראה לי היום הילדות הולכות לפוצץ אותי מכות, יש לי תחושה. Yes, sir. This, yes. How are you, master? Nice to see you. Hi, you grow. You have a suit? Yeah. Just a little bit stained. That's okay. So you can change here. מאסטר כן, מפגין ביצועים. חגורה שחורה, איזה פחד. גוד? זהו, אני אחד משלהם. שיעור קראטה בפיליפינים מתחיל באמצע הכביש. אני חלק מהשורה, אני מת.
כמו טירונות. יש שורה, הולכים אחרי המאסטר. אני לא בגיל. מאסטר כן 100% בדמות, הוא אחד הקשוחים היום. לפעמים אני גם לא מאמין שאני מגיע לסיטואציות הזויות. כאילו אני פה לפני שיעור קראטה, אני בכלל לא יודע מה זה קראטה. חבורה של ילדים שאני לא מכיר. אני בכלל לא ילד, בן 31. באמצע הפיליפינים, על הכביש. איזה חיים. טוב, ככה נראה השיעור. זה האצטדיון. מרכיבים כנראה את כל השטיח, את הכל. אני לא בגיל. או! גוד. Again. קרתה פדיחה. התמונה שהכנתי למאסטר נשברה, אני צריך לראות מה אני עושה. אולי אני אביא לו רק את הדף. גם זה לא יצא לי פה טוב, אז אל תצחקו עליי. ולא היה לי זמן לסדר את זה. בקיצור, נשברה הזכוכית. ואיזה בהסעה. Master can pose. This? Yeah. Support. Like this. Yeah. What's your name again? Moses. Moses. Moses says, like in the Bible. Moses sa Bible. Yeah. Thank you, Paul. Thank you. Subscribe to Moshe! אז שמעתם מה הם אמרו, אם אהבתם את התוכן הזה ואתם רוצים לראות עוד סרטונים שאני מייצר מהמקומות הכי משוגעים בעולם, עם האנשים הכי מגניבים בעולם, פשוט תעשו עוקב לעמוד.